ויראו אחי יוסף כי מת אביהם. ויאמרו, לו ישטמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרעה אשר גמלנו אותו. ויצוו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור. כה תאמרו לי יוסף, אנא, סנה, פשע אחיך וחטאתם, כי רעה גמלוך, ואתה, סנה, לפשע עבדי אלוהי אביך. ויהב כי יוסף, בדברם אליו. וילכו גם אחיו, ויפלו לפניו, ויאמרו, הננו לך לעבדים. ויאמר עליהם יוסף, אל תיראו, כי התחת אלוהים אני, ואתם חשבתם עליי רעה. אלוהים חשבה לטובה, למען עשור כיום הזה להחיות עם רב. ואתה, אל תיראו, אנוכי אכלכל אתכם ואת אפכם, וינחם אותם וידבר אל על ליבם. מה קרה פה? למה? למה האחים של יוסף הצטרכו להגיד לו כזה דבר? מה קרה? באמת, מה קרה פה? למה הצטרכו לשקר? נכון שמותר לשקר כדי להפעיל את מה שצריך להפעיל. וכשיש תכלס ושקר מותר לשקר, ככה כתוב בחז"ל. אבל מה קרה פה? למה יוסף הצטרך לעמוד פה ולהקשיב ולשמוע איך שהאחים שלו שיקרו לו? ולמה האחים הצטרכו לשקר? בגלל שככה זה המידה של האגו. האגו הוא תמיד בפאניקה, תמיד מפחד. יעקב מת, האח שלנו יוסף, פגענו בו, החבנו לו. אולי הוא ינקום בנו, אולי הוא ייתן לנו בדיוק מה שנתנו לו. אבל יוסף כבר עבר את מה שעבר ולמד מהניסיון שאלוהים נתן לו. ובגלל שהוא למד מהניסיון שאלוהים נתן לו, הוא למד שאין דבר בעולם ששלילי. אם אתה עובר דבר נורא וקשה, אל תיקח את זה כשלילי. נכון, קשה לומר את זה לבן אדם שלא עבר דבר קשה בחיים שלו. מי שלא עבר דבר קשה בחיים לא יכול לתפוס, לא יכול להבין, אל תיקח דבר קשה כשלילי. מה פתאום שאני לא אקח דבר קשה כשלילי? הרי זה קשה, מה אתה רוצה ממני? אני סך הכל בן אדם, לא? אבל אני יכולה להגיד לכם, אחרי שאני עברתי את מה שאני עברתי, אחרי שגזלו את הילדים שלי ושיתפו להם את המוח נגדי, אני יכולה לומר לכם שאני למדתי את מה שצטרכתי ללמוד. אלוהים נתן לי ללמוד את מה שאני צטרכתי ללמוד. אני מודה לאלוהים. והאנשים שהכאיבו לי, שפגעו בי, זה האגו שלהם שדיבר. והם תמיד יפחדו, מה יקרה? מה יקרה לו הילדים ילמדו את האמת ויתגלה להם את האמת? מה יקרה? זה הטבע של האגו, תמיד מפחד. נכון שהוא מראה פנים שהוא לא מפחד, יש לו כוח ושרירים, הגמיש את השרירים שלו, יש לו כוח וכו', אבל תמיד מפחד, מה יקרה לו יתגלה האמת? זה הסיפור של יוסף עם האחים שלו. יוסף אמר להם, אני למדתי את מה שהצטרכתי ללמוד. אלוהים נתן לי את זה. אלוהים נתן לי מתנה. אתם מפחדים? אל תפחדו. אני אכלכל אתכם בעזרת אלוהים. אני אתן לכם את מה שאתם צריכים. אל תפחדו. הכל בסדר. הכל כראוי והכל כשורה בדיוק כמו שהוא היה אתמול. הטבע של האגו. אני משתפת אתכם פה על הסרטונים שלי פה ביוטיוב. יהלומים, מתנות, זהב. תבואו איתי, תשתפו איתי על הסרטונים שלי פה ביוטיוב. תלחצו לכפתור לייק. בבקשה לשתף את הסרטון הזה עם מי שאתם רוצים. נותן לכם את הברכות שלי. ואם עוד לא עשיתם מנוי, למה לא ללחוץ עכשיו על הכפתור מנוי ועל הפעמון לידו?
תשאירו תגובה פה למטה, בכיף. להתראות בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם. כל טוב.